אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל... וואי, למה אני משאירה את היד ככה? אנחנו כבר בצהריים, אני קמתי מוקדם כרגיל, הספקתי להעלות לכם ולוג משיעין, הספקתי לערוך לכם סרטון לערוץ הראשי, אז תפסתם אותי בארוחת צהריים שלי. אנחנו בעוד יום של סגר, עד מתי חברים? אני מרגישה כאילו אני כמו נסיכה שתקועה בארמון. חשבתי למה לא לעשות איתכם ככה מוקבנג קטן, תוך כדי שאני אוכל, אז לכו תביאו לעצמכם איזה משהו לאכול ותכתבו לי תוך כדי מה אתם אוכלים או מה אכלתם כבר. לחיים, האמת שמה שאני אוכלת זה שאריות מאתמול בערב, זה ממקום שקוראים לו קריספי אנד מור. האמת שזה ממש טעים, זה מזכיר לי את קנטקי פרייד צ'יקן. לא פרסומת, אני קניתי. יש כאן צ'יפס מטובל, יש פה סלט קלסאו, אני לא יודעת איך אומרים את השם של זה, זה עם מיונז כזה, וכרוב נראה לי, כנפיים. אז חשבתי למה לא לדבר איתכם על מה שעובר עליי בתקופה האחרונה. לא שמתי רטבים. וואי, זה טריק שאני משתמשת בו מלא, לשים פה רטבים. שמתי לב שלאחרונה התוכן שלי, הוולוגים, זה פתיחת חבילות כל הזמן. אני אגיד לכם את האמת, פשוט אין לי יותר מדי כאילו תוכן להראות לכם כשאני לבד בבית. ואני לא רוצה שתחשבו שאני כאילו בן אדם רדוד. אני גם לא רוצה שכל התוכן שלי רק יעסוק בפתיחת חבילות, כי יש לי להציע הרבה מעבר לזה. בגלל זה חשבתי לעשות הפעם מוקבנג ולא פתיחת חבילות. למרות שאם לומר את האמת, קיבלתי כמה חבילות. אני חייבת להודות שזה בין הוולוגים הכי אהובים עליי גם לייצר וגם לראות. אם אתם אוהבים את זה תגידו לי, ואם לא אז גם תגידו לי. אבל כאילו תכלס, בגלל שאנחנו עכשיו בסגר ואני בבית כל הזמן, אז כן, רוב הזמן מה שאני עושה זה פשוט לעבוד על יוטיוב, לערוך, לצלם, אבל גם הרבה פעמים אני פשוט פותחת חבילות. זה באמת חלק מהיום-יום שלי. וגם, כמו שאתם יודעים, כיוצרת תוכן, אז מביאים לי כל מיני חבילות. ובגלל זה זה באמת מצטבר. ועכשיו בכלל, עם כל המעבר דירה, אז יש מלא מלא דברים שאמורים להגיע אליי. גם בבית שלי השארתי כמה דברים, כמו שאתם יודעים, בגדים וזה. גם עם העיצוב בית, עדיין לא סיימנו. כאילו, אני מרגישה שמשכתי את המעבר דירה הזה כל כך הרבה זמן, אבל אני חייבת להגיד שהקורונה די העת הדברים ודפקה דברים. בסדר, אף אחד לא ציפה לזה. אנחנו עכשיו מתמודדים עם משהו היסטורי. הקורונה מחשלת את כולנו ומלמדת אותנו מה חשוב בחיים, ופתאום אני מתחילה להעריך את הדברים הקטנים. לא שלפני כן לא הערכתי, עכשיו אני כפול מעריכה להיפגש עם חברים, והחלום שלי עכשיו, אתם מבינים? כאילו, אם פעם החלום שלי היה לטוס לחול, עכשיו לטוס לחול זה נשמע לי בכלל משהו שבחיים לא יקרה. וואי, סלט זה מה זה מרענן. בשבוע הראשון של הסגר היה לי די משעמם ודי הייתי עצובה, ולא ממש הראיתי לכם את זה כי ניסיתי לשכוח מזה ולא רציתי לדבר ממש על העצב שלי, כי אני יודעת שכולם עצובים, כאילו מה זה כולם? אני יודעת שהרבה מרגישים כמוני, ולא רציתי להציב אתכם, כי אני רוצה כשאתם באים ליוטיוב לשמח אתכם ולהעלות לכם תוכן שישכיח מכם את מה שקורה במציאות, ואני לא רוצה כאילו עוד יותר להציב אתכם. מן הסתם שעשיתי תכנים גם רציניים ועצובים, וכאילו יש לי מיליון ואחד סרטונים ביוטיוב, אבל בגלל שאנחנו במצב ובתקופה מאוד קשה, אז אני מרגישה שלהראות לכם שאני עצובה זה יהיה כל כך אגואיסטי מצידי, כי כאילו אני מרגישה שאני צריכה להגיד תודה בכלל שאני יכולה לעבוד, וכי יש מלא אנשים שלא יכולים לעבוד וכאילו אני עובדת מהבית. אני מרגישה כאילו שאסור לי להיות עצובה, או לפחות להראות שאני עצובה, כי אז כאילו כאילו, מה, על מה את בוכה? את עובדת? הכל ממשיך אצלך כרגיל. גם לפני הקורונה עבדתי מהבית. אני כן בן אדם מאוד שמח, ותמיד חברים שלי אוהבים להגיד שיש לי שמחת חיים, אבל לפעמים קשה לי קצת להראות את הרגשות העצובים שלי. אני מרגישה שאולי יצחקו עליי, או שאולי ישפטו אותי, או שאולי אני לא אביע את עצמי נכון.
וגם אני לא בן אדם שיותר מדי חושב על דברים עצובים, כאילו אני כל הזמן מנסה לחשוב על דברים חיוביים, כי ברגע שאני מדברת חיובי, אני נהיית הרבה יותר חיובית, ואם אתם עוקבים אחריי בסטורי באינסטגרם, אתם רואים שאני סופר כאילו חיובית, וכל הזמן אומרת דברים מעודדים, כי אני לא רק מנסה לעודד אנשים אחרים שצופים בי, אלא אני גם מנסה לעודד את עצמי. אתם מבינים למה אני מתכוונת? וזה לא שאני מזייפת את מי שאני, זה פשוט שאני בסופו של דבר בוחרת מה להראות לכם, ואני מעדיפה להראות לכם את הרגעים הטובים והשמחים שלי מאשר את הרגעים העצובים. כי הרבה פעמים אני יכולה להגיד לכם שיש ולוגים שהייתי בהם עצובה והראיתי לכם שהייתי עצובה, ומאוד קשה לי להסתכל על הוולוגים האלה, כי אני לא רוצה להיזכר במה הרגשתי. בגלל זה אני מעדיפה גם שאתם תשמחו, וגם שאני אחרי זה אשמח לראות ולוגים שאני שמחה בהם, ולא ולוגים שצילמתי את עצמי ברגעים לא טובים. אבל וואלה, זה מבאס להיות לבד בבית. בסגר הקודם היה לי הרבה יותר כיף. הייתי עם המשפחה שלי, אז היו אנשים איתי. הסגר הראשון גרם לי עוד יותר להתקרב לאחותי ענבל. עם השנים קצת כזה התרחקנו, והסגר פשוט קירב בינינו בטירוף, ואני מודה על זה שיצא לי משהו חיובי מהסגר הזה. ואם הסגר הזה לא היה קורה, אני לא יודעת אם היינו מגיעות לשיחות נפש כאלה ארוכות. תמיד אנשים שוכחים שיש לי עוד אחות. ענבל היא השנייה, אני הבכורה, ויש את יעל וסיוון התאומות. יעל בצבא, היא עכשיו בסגר בצבא, במשך איזה חודשיים, משהו כזה. היא משתחררת בזמן סגר. היא מפקדת עירונים. וכן, אז היא בן אדם סופר חזק וערכי, ואני מעריצה את האחיות שלי, באמת. בהזדמנות זאת, אני רוצה לפרגן לאחותי סיוון גם, שמי שלא יודע, היא השתחררה מהצבא. היא גם התחילה לעבוד, והיא ממש מתפעלת חזק את היוטיוב שלה עכשיו. אני אשים לכם קישור של הערוץ שלה, לכו תפרגנו לה, תרשמו אליה, יש לה באמת תכנים מדהימים, והיא התבגרה בטירוף. זה ממש מבאס אותי שכל הזמן אומרים לה, דומה לאחותך מיכל, מי זאת מיכל מצוב? את אחות של מיכל? כמו שזה מעצבן אותה, זה גם מעצבן אותי, כי אני יודעת כמה שזה מעצבן שמשווים אותך למישהו אחר, ואני לא רוצה שהיא תרגיש הצל שלי. כן, אנחנו דומות, אני מבינה את זה, אבל ממש מעצבן אותי שאנשים לא נותנים לה הזדמנות, וכאילו ישר כאילו שמים אותה בקטגוריה של אחות של. כאילו, היא בן אדם בפני עצמו. סבבה, היא דומה לי במראה, נכון, אבל קצת פרגון, כאילו, היא הרבה יותר מרק אחות של. אני הכי מאחלת לה ואפרגן לה מכל הלב שהיא תעקוף אותי ותהיה הרבה יותר גדולה ממני בהצלחה, למרות שתכלס זה לא באמת משנה, כל אחת מצליחה בדרך שלה, אבל אגב, הרבה מכם שאלתם אותי מה קורה עם בדודה של ניקיטה, אז החזירו אותה לפנימיה, וניקיטה בסגר הוא עובד חיוני, אז הוא כל הזמן בעבודה. ווואלה, אני מתגעגעת אליו, אבל אני כאילו מוצאת לעצמי מלא עיסוקים. אני קמה מוקדם, אני... למה יש לי הרגשה שזה שליח? הלו. אין בעיה, זה מעולה, תודה. צדקתי. כל יום אני רושמת לעצמי מה אני צריכה לעשות, אני עושה לעצמי to-do list. תחשבו על זה, אם היינו בקורונה, בתקופה שלא היה טלוויזיה, לא היה מחשב, לא היה פלאפון, מה היינו עושים? איך היינו מדברים אחד עם השני? כאילו, נראה לי היינו מתחרפנים. ואז אני שואלת את עצמי, איך הם התמודדו עם זה פעם? וואי, מעניין אותי מה יהיה ב-2040. אימאלה, מעניין אותי איך אני אהיה. מעניין אותי אם אני אמשיך ביוטיוב. וואי, שאלה שתמיד רציתי לשאול אתכם, וזה ממש מעניין אותי לשמוע. תכתבו לי מה החלום שלכם ומה הגיל שלכם עכשיו. למה אני שואלת את זה? כי נגיד אני כשהייתי בת 6, רציתי להיות סופרת, והיום אני כבר לא רוצה להיות סופרת. כשהייתי בת 10 נראה לי, רציתי להיות זמרת. בוא נגיד 0 מודעות עצמית.
וכשהגעתי לגיל 12 רציתי כבר להיות שחקנית עד איזה גיל 20. אני שמחה שדיברתי איתכם עכשיו על מה הרגשתי, כי לא רציתי לעשות את זה בצורה דרמטית, רציתי לעשות את זה הכי בצ'יל, אני יושבת, מדברת איתכם, אוכלת, לא כאילו משהו דרמטי שאני כאילו מול המצלמה, פשוט מדברת. מעניין אותי מתי הקורונה תיגמר, אם מתכוונת להיגמר, אני חושבת שיקח לזה כמה שנים טובות. בכל מקרה, אני מקווה שנהניתם לאכול איתי. אני אמשיך לאכול, אם אתם רוצים שאני אעשה לכם עוד מוקבנגים קצרים כאלה, אז תכתבו לי, וגם אם לא, תכתבו לי. זהו, אהבתי לדבר איתכם, אפילו שאני מדברת על המסך, אבל אני מקווה שתגיבו לי בתגובות, כאילו אנחנו באמת מדברים, שאני לא ארגיש בודדה. זה מצחיק, אני כאילו מדברת עכשיו למצלמה, אבל אני יודעת שאני מדברת לקהל. ואני מרגישה כאילו אתם איתי, אבל אתם עכשיו לא באמת איתי, כי אני מדברת על מצלמה. אני בחיים לא חשבתי שאני אדבר לקהל כזה גדול. לשם שינוי, הפעם אני אפתח חבילה אחת שהגיעה אליי. האמת שראיתי לזה מודעה באינסטגרם, והם הציעו לשלוח לי. זה הגיע מחול, וזה הגיע מה זה מהר, אחרי 3-4 ימים. אז יש פה משהו שהאמת שכבר יש לי, אבל בהרבה יותר קטן, שזה ממש טוב נגיד לנסיעות או לזרוק בתיק. וואי, התאורה על הפנים. אני כזאת יוטיוברת גרועה לפעמים. או, ככה צריך, תודה רבה. אז מה שיש כאן זה משהו שנקרא בלנג'ט, שזה בעצם בלנדר. זה בלנדר כזה קומפקטי, לא כמו הנינג'ה שהוא ענק, אי אפשר לקחת אותו ממקום למקום, כי צריך לחבר אותו לחשמל, והוא ענק. מן הסתם שככל שזה קטן, ככה פחות אפשר לערבב בזה פירות. אני בחרתי בצבע ורוד, זה ממש קטן. אפשר ממש לחבר אותו לתיק, פה בעצם מכבים ומדליקים, חיבור. כדי להטעין אותו, וזה בא ביחד עם... חשבתי שזה יבוא עם פירות, אבל מסתבר שזה אבקות כאלה. זה בטעם מוקה צ'יה, זה בטעם בננה בלוברי, וזה בטעם גרין פיץ' ג'ינג'ר. בוא ננסה את זה עכשיו. לקח לזה בערך חצי שעה להיטען. בא לי לנסות את הבלוברי. רשום פה שאני צריכה להוסיף את האבקה. האבקה נראית מזעזעת, היא מלא. לא, נראה לי נוסיף הכל. אחרי זה אני צריכה להוסיף מים קרים, וזהו. כמובן שקרח, זה נראה לי שתייה שמספיקה רק לבן אדם אחד. אני מקווה שלא הרגתי את המכשיר, אני פשוט אסגור אותו. 3-4 ו... אוי לא, זה נתקע. טוב, זה ממש לא כמו הנינג'ה, נראה לי שמתי יותר מדי. אוי לא, נראה לי הייתי צריכה להוסיף את האבקה בסוף, בגלל זה זה נתקע. I'm so stupid. אני אשפוך הכל לתוך הכלי. אוי לא. אופה. וואי, זה ממש מרעיש חלש. בוא נגיד הוא לא מערבב כמו הנינג'ה, הנינג'ה הרבה יותר טוב. נראה שזה לא מגיב טוב לקרח. תשמעו, זה לא זול, זה כן יותר זול מהנינג'ה, אבל זה עלה איזה 140 ומשהו שקל. אופה. הורדתי קצת קרח ועכשיו זה עובד. זה לא רע, אבל זה גם לא וואו. אני פשוט מעדיפה את השייקית, שזה בא עם פירות קפואים, כי כשזה באבקה זה לא משהו. בוא נראה מה ניקיטה יגיד על זה. אתה יכול לטעום ולהגיד לי אם אתה אוהב או לא. לא משהו. נכון. המכשיר בסדר מינוס, אני אמרתי לכם מה החסרונות ומה היתרונות. לא ממש אהבתי את האבקות של הפירות, זה לא מיכל מצוב אפרובד. ממש מרגישה כמו ג'פרי סטאר. אם אתם בכל זאת רוצים לרכוש את הבלנג'ט הזה, אז אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. ניקיטה חזר מהעבודה, שכחתי לעדכן, והוא עורך לנו סרטון שיעלה אצלו. מי זאת? בילי אייליש? תשימו לב איך ניקיטה ממש השתפר בטאמניילים שלו. פעם הוא היה גרוע בינינו, לא בקטע רע. הוא ממש התעלה על עצמו, הוא לקח את כל הטיפים שהבאתי לו. אני אומרת לך, היום אתה עורך טאמניילים הרבה יותר טוב ממני. אז אנחנו מוכנים לאכול ארוחת ערב ולצפות בנטפליקס, אבל לפני הכל המשפט של היום. אז המשפט הפעם היא של מישהי סופר חמודה שקוראים לה ליבי לב.
טבעי, והיא רשמה משהו שממש מתאים למה שדיברתי עליו במוקבנג. רק אחרי שאתה מאבד משהו, אתה מבין כמה הוא היה חשוב לך, כמה הערכת אותו. המשפט הזה בהשראת הקורונה, עכשיו אני מבינה כמה קשה זה בלי החברות, בלי המורה שלי, במיוחד בלי סבא וסבתא שלי. אני כל כך מתחברת למה שאמרת. אז אנחנו מקווים שיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש!